ובשעה שהשכינה יצאה בגלות, אמרה לפניו, הגידה לי שאהבה נפשי, איך תיראה? אתה שכל אהבת נפשי בך, איך תזון את עצמך? איך תזון את האחרים המושקים ממך תמיד? אתה שאני ניזונה ומושקה ממך בכל יום, איך אזין ואשקט בניך ישראל? איך אהיה מתעטפת בלא ברכות כשיצטרכו לברכות ההן ולא תימצאנה בידיים? אמר לה הקדוש ברוך הוא, הניחי את המצוקות שלי, שכן המצוקה שלי דבר נסתר ומלהיוודה. ולעצמך הרי לך עצה, היפה בנשים צאי לך בעקבות הצון, אלו הצדיקים שבגללם ניתן לך כוח להתקיים. וראי את גדיותייך על משכנות הרועים, אלו התינוקות של בית רבן שבגללם העולם מתקיים.